שלום וברוכים הבאים לפטריוטים! אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו, ותראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, מתן פלק! ערב טוב, מה נשמע? בסדר, מה קורה? קצת מוטרד מהקורונה, ולכן שמתי פה מסכה גם לידי בשביל להראות ככה... יישר כוח, יישר כוח, מערכים. להגדיל את המודעות. אוהבים אותך, מתן. תודה רבה, אוהב אותך גם. תודה. בעיקר מה שהורדת, עשה כאן. היה לך טלפון? לא, מה פתאום? מישהו צלצל לו הטלפון? זה השמאלני, זה לא. זה של אורן, זה של אורן. אופיר דיין! טוב, ערב טוב, כיף להיות כאן, מצוין. כיף שבא, תודה, מה נשמע? התחלתי השבוע תואר שני. בבאר תואר. כן, היה לי מכינה לתואר שני, אני לומדת באוניברסיטת קולומביה, 80% מגדר וזהות, 20% מה נלמד ב... בשנתיים הקרובות, אתה יודע, בסך הכל... מגדר, זהות. לא מטורלה לחלוטין. תראי, תראי את עינון. מגדר וזהות? כן. זה שני הדברים שהוא לא מקבל. 80% מהמכינה זה איך להיות סובלנים לאנשים אחרים, 20% מה אני הולכת ללמוד בתואר. כוחותינו מעבר לקווים זה. נו מה, כך שאת בקולומביה, כל זה נהיה, זהו, שיהיה בהצלחה. תודה רבה. ברכה והצלוחה. אבי גרינצייג, רבותיי! מה קורה? כל ערב שאני יכול לצאת מהבית ולהגיע לפה עדיין, אני אומר תודה. יפה, אין סגר על סגר חרדים. בדיוק. חשבתי שיש סגר פרסונלי על חרדים שאתה רוצה. בלב, בירושלים הכל ירוק, חוץ ממזרח העיר. אה, כן? רק השכונות... אין שכונות חרדיות מהשערים וכאלה? צהוב וכל היותר. אה, כן? הכל, כל השכונות החרדיות מכיר. אנחנו כמובן נעסוק בסוגיה הזאת. ובפינת השמאלני עמוקה ועמוקה, חתיך השמאל, אורי זקי! טוב שהוספת. טוב שהוספת. כי ככה אם לא, אז אני... רק חתיך. סתם שמאלן. מה קורה? ברוך השם, כל טוב. כן? מה קורה בבלפור? היית? אני גם מודאג מה קורה. היית בבלפור? השבוע לא הייתי בבלפור. בשבוע שעבר? בשבוע שעבר גם לא הייתי בבלפור. ולשבוע... יש לי עוד... כן. יש 14 יום יש. בדיוק, לא, אני מתחיל כבר להיות עוד שנייה... היו לי נסיבות מקלות. בסדר גמור, אנחנו מעודדים את זה. רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם ובסדר מבחינתכם, בואו נתחיל. האירוע של הקורונה איננו ניהול רק רפואי, הוא ניהול שחייבים להסתכל על החברה, על הכלכלה, מה זה עושה לנפש, ולא צריך למהר לסגרים. סגר כללי נוסף במדינת ישראל זה קושי ושבר יותר גדול. אתה מקבל אש, אני מקבל ארטילריה. אני מקבל, תאמין לי, לא ראית דבר כזה. ולא רק מאוכלוסייה החברה החרדית. שם אני מקבל ארטילריה ומאורגנת, כן? מאורגנת שבן אנוש בדרך כלל לא יכול לעמוד בה. קודם כל, אני רוצה לחזק את פרופסור גמזו, אני איתו, אני חושב שיש פה ברדק. לי נמאס מכל השמאלנים, הערבים, החרדים, הברסלברים, לא משנה מי, כל אחד פה עושה דין לעצמו, ככה המדינה לא יכולה להתנהל. מבחינתי שיהיה סגר ובזה נגמר הסיפור, כמו שברבש כבר אומר חודש. אני נותן לגמזו את כל הגיבוי, אני חושב שאם שמו פרויקטור צריך לתת לו את הגיבוי, לא מקובל עליי מה שקורה פה עם כל הפוליטיקאים, לא מקובל עליי שנכנסים בו באופן אישי, אני עם גמזו. בבקשה, מי רוצה עכשיו לסתור את דבר? אני רוצה להגיד שני דברים, קודם כל. בגל הראשון, היום דיברתי עם איזה מישהו שהוא באמת בכיר באחד מבתי החולים החשובים והמכובדים בישראל, יום הניתן הכי טוב בארץ, והוא אמר לי דבר כזה, בגל הראשון עשו את הכל כדי למשוך זמן. חשבו שכשימשכו זמן, אז בינתיים כולם התארגנו. בינתיים אף אחד לא התארגן. אף אחד לא התארגן, כולם לא מסודרים. מערכת החינוך, אמרו קפסולות, למה לא הורידו קרוונים ליד בתי הספר כדי לתת לילדים ללמוד בחוץ בקפסולות? מה אתה רוצה להגיד, מחדל? שקודם כל זה מחדל אדיר, אדיר לנבחרי הציבור שלנו, אנחנו רואים... מה זה נבחרי הציבור? יש פה ראש ממשלה. זה לא ראש ממשלה. גם ראש הממשלה כן, גם נתניהו לא בסדר, ושר האוצר שלו בסדר, ושר החינוך שלו בסדר, וזה שפיקוד העורף לא מוכן עדיין זה לא בסדר, וזה שהפרויקטור נמצא לבד זה לא בסדר. ורק רגע, רק רגע, וגם החברה הישראלית היא לא בסדר. טוב, כולם לא בסדר. כן, וכולם לא בסדר, וכולם לא לוקחים אחריות. אז מה לעשות עכשיו? עכשיו כולם צריכים לקחת אחריות. אם נקודת המפנה צריכה להיות, שכל אחד ייקח אחריות. וכמו שאני יכול לשבת פה כדי לנסות להביע איזושהי דוגמה אישית, כל אחד צריך דוגמה אישית. ולא להאשים את האחרים. אני לא מאמין בזה, בלהאשים את כולם. סתם זה אירוע מתגלגל גם שאף אחד לא באמת יכל לצפות איך הוא יתפתח ולאן. יש רק כלי אחד שהוכח כיעיל בכל העולם. אגב, קוראים לו סגר מוחלט, סגר כללי. ממש לא נכון. צריכים אותו גם עכשיו. זה לא נכון. שנייה, שנייה. העובדות הוכיחו שכשעשו סגרים על ערים, התחלואה קפצה. כשעשו סגר כללי במדינת ישראל בפסח, חיסלנו את הגל הראשון. חיסלנו את הכלכלה הישראלית. עכשיו שנייה, עוד מילה, לא חיסלנו את הגל הראשון, עוד מילה, בגלל שאני מייצג של... כן, אבל זה כמו הקרנות, אתה יודע, זה הורג את ה... זה לא הרג רק את הקורונה, זה פגע פה... וזה לא הרג את הקורונה. זה שאלה כלכלי מול חיי אדם, זה שאלה שכל מדינה מתחבטת בה, בסדר? סליחה, זה לא הרג את הקורונה. עכשיו יש עוד נקודה, בגלל שכולם מדברים על החרדים, ו-90% מהזמן מסך עוסק בחרדים, ובהתנגדות של החרדים, והחרדים כן, והוא בעד. שם
שנייה, תשמע, תשמע את המספר. בשביל זה הבאנו אותך לפה. בישראל נדבקו, בשבוע האחרון, כמעט 16,000 איש נדבקו בקורונה. 16,000 איש. 1,600 מתוכם, 10% זה בשלושת הערים החרדיות האדומות. פחות, רק 10%. כל הרעש זה 10%. איפה 90%? 10% בשלוש ערים זה המון. נכון. אוקיי? זה המון. ואני חושבת שרק בהתייחס לדברים של מתן... אבל זה לא 10% מאוכלוסיית ישראל. זה לא 10% מאוכלוסיית ישראל, זה נתון מטורף 10%. יש אומרים שזה גם בעיית כמות הבדיקות הכבר. אני בדרך לכאן שמעתי חדשות ברדיו, והם דיברו על זה שראשי הערים החרדיות מסר חריף לנתניהו, ואיך אתה מעז לעשות לנו ככה. אם הראשי הערים האלה אכפת להם מהאנשים שגרים בעיר שלהם, הם היו אומרים לו, תודה רבה, תעשה לנו עוד סגרים. לא, הוציאו אלפי חיילים, אלפי חיילים. תגיד לי, מה זה מה זה? תגיד לי, אנחנו נגד חרדים, אני נגד חרדים, אופירי נגד חרדים, מתן הוא נגד חרדים. אני חושב שאתם לא מכירים את המידע. למה עליי אתה לא אומר? המידע הלבנתי. למה עליי אתה לא אומר? אתה שמאלני. דבר. אני רוצה שנייה, אפשר שנייה? אני את השנת שירות שלי, לפני הצבא, עשיתי בנצרת אלית, כיום נוף הגליל. בסדר? עיר ירוקה שמוקפת בערים אדומות. ראש העיר רונן פלוט אמר היום, אתם יודעים מה? אני מטיל מגבלות על העיר שלי, שהיא עיר ירוקה, כדי לוודא שלא תהיה עלייה בתחלואה ונהפוך לעיר צהובה, צהובה או אדומה. זה מה שצריך לעשות, לא להיכנס למי שרוצה לעזור. קודם כל, אני באמת שאי אפשר לחשוד בשני, יש לי משהו נגד חרדים. אפילו קצת דיברנו פה לפני השידור, יש לי גם הרבה חברים בעולם החרדי, ואני מתבטא פה, ואני מתבטא גם למרות מה שחלק מהמחנה שלי חושב, אני אומר את זה ולא מתבייש בלהגיד את זה. יש פה אבל בעיה אמיתית של מנהיגות בחברה החרדית, שלא מוכנה לקחת אחריות ויוצרת ומלבה את האש הזאת, כאילו החרדים מתייחסים להם כחרדים. לא רק אצל החרדים, יש בעיה של מנהיגות. אבל רגע, אבל שנייה מתן, אני מדבר משהו אחר. יש, מלבה את התחושה הזאת כביכול שמתמקדים בחרדים. אני רואה את זה כל יום וכל רגע. לא, שמתמקדים בחרדים. יש בעיה אמיתית בערים החרדיות, זה נובע מכל מיני שורה של דברים, זה לא בגלל שהחרדים הם חרדים, בגלל אורח החיים וכל דברים כאלה. עכשיו צריך להבין, אם נלך לסגר כללי, כמו שאמרת אתמול, באמת, בעוז, בעזות מצח, דרי, אנחנו נעשה סגר על הכל, ובלבד שלא יהיה סגרים רק על הערים האדומות. הולכים לסגר כללי. הסגר הכללי הרג פה את הכלכלה. אני מעדכן אותך, הולכים לסגר כללי. הרג פה את הכלכלה. הוא לא יהרוג את הקורונה, הדבר היחיד שצריך כרגע... הוכח, הוא הרג פעם אחת את הקורונה. לא, הוא לא הרג את הקורונה, זה מה שיש היום, היא פה. הסגר נועד לעשות דבר אחד, למנוע את קריסת מערכת הבריאות. אם הסגר רק על הערים האדומות עושה את זה, זה מה שצריך לעשות. הוא לא עושה את זה, אבל לסיום. הוא לא עושה, הסגר לא עושה את זה רק על הערים האדומות, ראינו את זה, באלעד זה קפץ. לא ניסו את זה בכלל. לא ניסו, היום עשו את זה. עשו סגר חונק לערים ספציפיות. רגע, ועוד מילה על ראשי ערים החרדיות, כי אני חייב להגן עליהם. ראשי ערים החרדיות עשו עבודה יוצאת דופן, באמת, פינו אלפי חולים למלוניות בתנאים ובוויכוחים. אבל היום הם היו אנרכיסטיות, ואם זה לא, אנרכיסטים. כי הם התחרפנו, כי הלכו ודחפו אותם בכוח. דחפו אותם בכוח של האזור האדום. בכלל שכחתי שיש לנו את ראש הממשלה שלנו, סין של ראש הממשלה. תראו לנו אותו בבקשה, מה הוא אמר היום. אני רוצה להביע הערכה למנהיגי הציבור הערבי, שהוא יקר לי, שבאו אליי ואמרו, ראש הממשלה תטיל עלינו הגבלות. זה סימן של אחריות. ואני רוצה להביע את אותה הערכה למנהיגי הציבור החרדי שאמרו לי את אותו הדבר. ולכלל הציבור החרדי, שהוא יקר לי מאוד. ואתם יודעים כמה אכפת לי, גם הלימוד תורה וגם התפילה. אלה דברים שהם חשובים לי כמו שהם חשובים לכם. ועם זאת אני אומר, אנחנו חייבים לנקוט צעדים שמונעים את התפשטות התחלואה בשמחות, בחתונות, בבתי הספר. אנחנו נעשה מה שצריך. תראה, אני אגיד לך, ואתה צחקת כששמעת את הדברים שראש הממשלה, כן, נהניתי, ואני... נהניתי, ממש נהניתי. ואני שומר כשרות, שיתחיל לשמור כשרות. שיקח על, שיקבל על עצמו. אני מוכן דיל. הוא שומר כשרות, וה... ואתה לומד דף היומי. לא, והחרדים בסגר, והערים החרדיות בסגר. יאללה, הלך. הולך? לא, אבל אי אפשר להיות... לא, תשמע, עכשיו תראה. באמת ככה. אני אגיד לך מה, אצל הערבים יש פי 10 הדבקה, בסדר? רוב הישובים זה ערבים. אבל אנחנו לא שומעים אותם מתנגדים. להפך. אנחנו לא שומעים אותם. אתה שומע את איימן עודה אומר, צריכות אחראים. לא נכון, רואים אותה כל הזמן, מה אתה מדבר? כשיהיה כאן סגר בירושלים, חרדי יצא לרחוב, הוא יקבל וואחד פנס. לא, זה לא אותו דבר. אתה רואה את המשטרה נכנסת לאוספיה, לאכוף שם חתונה של 500 איש לפזר אותה? שטויות, קשקוש. אז מה זה כל הסיפור? מה אכפתם? חתונה של שוטר. ילד של שוטר והמגזר, שמעתי על זה עכשיו בדרך לכאן ברדיו. כן, כמובן. ו-200 איש, שוטרים, קציני משטרה, שנכנסו לבידוד כי נדבקו בקורונה בחתונה. או כתוצאה מהחתונה. מצאתם דרך עוד, למרות שבאמת, הציבור, לא הציבור הערבי,
ההנהגה של הציבור הערבי הכי אחראית פה כרגע, מצאתם דרך עוד פעם... מה זה לא? לא, לא, זה בסדר, אתה הבנת את הנקודה. הנקודה ש... אני הבנתי בדיוק מה שנאמר פה. לא אכפת להם סגר, לא אכפת להם. שזה נכון שהם לא אומרים אנחנו נתנגד לסגר, רק שאף אחד לא יחוף אותו. אני חושב... ימשיכו החתונות, ימשיכו החגיגות, ימשיכו החפלות. המנהיגות של הציבור הערבי כרגע, אני לא יודע מה יעשו הציבור הערבי עצמו, המנהיגות של הציבור הערבי אומרת בכל מקום, ורואים את זה בטלוויזיה וברדיו בכל מקום, תעשו את מה שצריך לקטוע את הדבר הזה. אז בוא לפחות, המנהיגות... ההפגנה נגד מדיניות הממשלה והעומד בראשה שנערכה האמש ברחובות ירושלים עקבה בחרב השעה אמבולנס של מגן דוד אדום שפינה בדחיפות יולדת בסיכון גבוה לבית חולים. על פי עדויות שהתקבלו, הצוות של מגן דוד אדום זכה לקריאות גנאי ולתנועות מגונות ממפגינים ואף הוצמדו לחלון האמבולנס שלטים שהסתירו לנהג את שדה הראייה. באותה תהלוכה שלא קיבלה את אישור המשטרה ברחוב יפו, צעד גם חבר הכנסת יאיר גולן. במגן דוד אדום אישרו את הפרטים. טוב, אז יש הפגנות, והפריבילגים בבלפור הם טוענים שאף אחד לא נדבק בהפגנות. וזה אורח פלא, תראי לי אחד שנדבק. די, באמת. תראי לי אחד שנדבק. נס רפואי. זה לא נס, זה בחוץ. תגיד לי, זה לא נס. יש, אורי. גם אין הדבקה. אני אראה לך התכתבויות שיש. גם אין הדבקה בחופי הים. למה? כי זה בחוץ. רגע, אני אראה לך... שנייה. תרשי לי לעשות סדר. אני רוצה לשאול לך שאלה. אם בחוץ לא מדביקים, כן? אז מה הבעיה בכותל לעשות פילות? באומן. מה הבעיה לעשות חפלות במגזר הערבי בחוץ? אני אגיד את הדבר הבא. מה אפשר לעשות באומן בחוץ? הרבה מהנחיות... אומן, הבעיה היא במטוסים ובלינה. מטוסים יש גם ליבד. יש הרבה מאוד מהנחיות של משרד הבריאות, ובראש ובראשונה, זה שצריך ללכת עם מסכה בחוץ, גם כשאתה לבד, שאין לה שום קשר לקורונה. זה סתם איזה מין אמצעי שליטה, אני לא יודע למה הדבר... לא קשור להדבקה בקורונה. אוקספורד ו-MIT. אוקספורד, אני כל ערב קורא מחקרים של אוקספורד. ביבי הוא בוגר MIT. מה עם פספוס? קודם כל לטעון שהאנרכיסטים האלה הם לא כוורת של... של קורונה זה לא נכון, זה שקר. מה זה שקר? וגם מובדה... האמת היא שקר, והשקר הוא אמת. יש שם קריאה... תראה לי, נדבק אחד שם. לא נפון עם פלאפונים, בכוונה אנשים לא באים לשאול פלאפונים. שטויות, זה לא נכון, אני נשאר מכיר טלפון. שטויות, זה היה מההתחלה, זה לא נכון. אל תגיד את זה. ישר! רגע, ואני רוצה להגיד את זה. תן לי הוכחה, תביא לי הוכחה. לא, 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 אבל תן לו להסיט בשקט. והדבר... תודה. זה קשה לי, בבקשה. והדבר הכי חשוב באייטם הזה, אגב, פרסום של אלל ביטון בערוץ 20, הדבר הכי חשוב פה זה לראות את האנרכיזם הזה. כי לבוא ולראות חבורה של בולשוויקים עם חולצות שחורות הולכים וקופצים... בולשוויקים זה חולצות אדומות. על אמבולנס. על אמבולנס זה דבר שהוא בלתי נסבל. עם היאיר גולן הזה זה דבר שהוא בלתי נסבל. אני מחכה לשמאלנים שבואו ויגידו על הדברים האלה ויגנו את זה. את מה יגנו? את מה? איך הם קפצו? את זה שנלחמו על הדמוקרטיה הישראלית מול התנועה שלך שהכניסה פה ארץ לתוך המערכת. סוף סוף אנשים יוצאים. על האמבולנס, אם זה היה, זה נורא בעיון, וצריך לגנות את זה. הייתה שם אישה בהיריון, אתה יודע? אם זה הדבר הזה אכן היה, אני לא יודע אם זה היה, לא יודע אם זה היה, אם זה הדבר הזה היה, זה גועל נפש. אורי, כזה קטן וכזה רדוד, אם אתה מגן על ניידת של... אמבולנס, לא ניידת? אוקיי, תודה, תודה. אופיר, בבקשה. טוב, בסדר, דיברנו באייטם הקודם על מנהיגות, על חוסר מנהיגות, למי יש מנהיגים אחראים, למי יש מנהיגים לא אחראים. אין מה להכחיש. אתמול יצא סרטון חד וברור, טנק ורוד מתגלגל ברחובות ירושלים, כשמגלגלים אותו המוני אנשים בלי מסכה. זה לא נראה כמו הפגנה ששומרת על ההנחיות, וזה לא משנה אם המסכה הזאת נועדה לשלוט להם במוח או לא נשלוט להם במוח. בסדר? בסוף יש אנשים... פה הם פורצים אגב בחסום משטרתי. הבעיה שלכם זה עם הנושא של ההפגנה ולא עם הקורונה. וזה בא מיאיר נתניהו. אורי, עכשיו מרחית לכם את דף המסרים, תעשו לי טובה. אורי, אורי, כל אחד נדבר בצורו, תודה. תמשיכי, בבקשה. סליחה, מתן. מתן, אני לא יודעת מי זה לכם, אני לא יודעת מי מנחית לי דף מסרים, אף אחד לא מנחית לי דף מסרים, אף אחד גם לא משלם לי. וכשיש לי ביקורת על נתניהו, אמרתי אותה גם פה באולפן הזה. במקרה הזה, יש לי גם ביקורת על נתניהו שמתנהל לא טוב בקורונה, לפחות לא בגל השני, וגם על האנשים האלה, שמעבר לזה שלגלגל טנק ברחובות ירושלים, זה מפגן אלים בטירוף. איזה טנק? על מה אתה מדבר? יצא סרטון שהם גלגלו טנק ברוד ברחבי ירושלים. מניח שזה לא טנק. מה זה בזאת? לא הרימו משזפון טנק, בואו. טוב, אופיר, תודה. אבי, בבקשה. אני רואה פה שהזכות להפגנה גוברת גם על הזכות לחיים. זה כבר חדש לי, ידעתי שזה יותר מזכות לחופש דעת, מכאלה, אבל מהזכות לחיים זה גדול. הם רוצים לשרוף את האסמים.
בקשר לזכות הזה, נכון. שתראה... את הסמים, כמו לפני 2000 שנה. לא, אין בעיה. שהקנאים שרפו את הסמים, העיקר, העיקר לחוק שנתניהו ידע. למה אין תומת בקה אבל? תראה, אין בקה. אגב, אני חושב שזה סייעתא דשמיא, זה כולם צדיקים שם. יש לי תשובה עליו, זה כמו ברי חמיש, אתה יודע, התיאוריות של הזה, אבל אולי נגיף באמת אינטליגנט, הוא מזהה מפגינים של בעד חופש הזה. סייעתא דשמיא. בבקשה, כן, בבקשה. תן לו להגיד. הרי מדעית, הרי מדעית. יש הדבקות שם. אין שם הדבקות. יש, אני אראה לך כתבויות. נסע חולה באוטובוס. שדובר בסייעתא דשמיא, ושם צדיקים. סייעתא דשמיא, כן. סייעתא דשמיא. זה חילול השם. רק תגיד לי משהו, אם אין הדבקות בשטח הפתוח, למה לא לאשר תפילה בכותל? למה לא לאשר שירה? אתה שואל אותי? אני רוצה להגיד לך את הערה הזה. חפלות בחוץ במגזר הערבי. חתונות חסידיות? עיסות לאומן בחוץ, לא בקלויז ולא על הציון. למה לא לאשר את כל המקומות? בחוץ צריך לאשר הרבה יותר מהדברים שמאושרים היום, בוודאי. אז מה לאסור? זה נכון, אבל גם אפשר לדעת איך לנהל. מה שמופיע פה, נוגמה בעייתי. בעייתי? כן. אוקיי, תתפזרו. בסדר, אפשר להמשיך הלאה, תודה. רגע. כן, מה? הטרור, הטרור. התחלתי לשמוע הטרור, בבקשה. אינו פוסק לרגע. בצהריים, שוב, בצומת אריאל, מחבל חמוש בסכין ניסה לדקור חיילת שמוצבת בעמדה במקום. נהג מסעית שעבר במקרה בצומת, התגייס לסייע ופנה לשוטר שהיה במקום. הנהג ביקש ממנו לראות לעבר המחבל. לדבריו, השוטר נמנע מלראות. נהג המסעית לא ויתר והחל להדוף את המחבל ולהקות אותו. המחבל הצליח לברוח, כך הוא תועד נמלט במצלמות האבטחה. זה המחבל! זה המחבל שניסה להרוג את החיילת! טוב, חבל שהוא נשאר בחיים, אם מותר להגיד כזה דבר, אבל מי שבא לחבל, דמו בראשו, וסופו אמור להיות סוף אחר, אבל בסדר, נשאר בחיים, אני יודע, היו פעם אומרים, אולי אביא מודיעין, נוציא ממנו אינפורמציות, כל מיני כאלה, אבל יש קצת תחושה של גל, לא? חברים, כאילו אנחנו קצת בא פה איזה גל... אני חושבת שלהגיד גל זה קצת להקטין את הסיפור הזה. זה אפילו, לא, זה הרבה יותר מזה. זה להגיד גל, זה להגיד, זה יבוא, זה ילך, זה פה, זה שם. אנחנו לחלוטין איבדנו את ההרתעה מול האנשים האלה, ולא מדובר אפילו על חמאס, או על אש"ף, או על הג'יהאד האיסלאמי. מול האנשים הפרטיים, הבן אדם שיושב עכשיו בבית ואומר, האם אני היום הולך לשחק כדורגל, או הולך לדקור חיילת, איבדנו את ההרתעה, אין להם שום דבר שיגרום להם ללכת לשחק כדורגל וללכת לדקור חיילת. אף אחד לא יקבל פנסיה תקציבית ברשות הפלסטינית, אלא אם כן הוא יהרוג יהודי. בדיוק. נכון. אז זה משולב עם זה ש... סליחה, אבל כאילו, הבן אדם הזה נשאר בחיים, ועכשיו הוא הולך לעשות תואר שני על חשבוני, אז למה שהוא לא ילך לדקור חיילת? שלא לדבר על מסכורת גם למשפחה, הבטחת הכנסה למשפחה. וזאת הבעיה, אגב, הבעיה של השבק, זה שהוא סופר הצלחות. כשהורגים יהודי זאת הצלחה. אבל אני מאוד מסכים עם מה שאת אומרת, במובן הזה... מה זאת אומרת שהורגים יהודי זאת? שמונים, אריק. הניסיונות לפגע הרי הם כל הזמן. יש מעל 600... הוא סופר גם את זה. הוא סופר גם את זה. לא סופר את זה באותה מידה, לא, זה לא נכון. אנחנו מרגישים את הטרור רק כשהולכים והורגים יהודי. אבל לא. או פוצעים. אבל הניסיונות לפגע הם כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן. וזה קורה בגלל שאין הרתעה, זה בגלל בג"ץ, וזה בגלל מערכת הביטחון, וזה בגלל שאנחנו טומנים את ראשנו בחול. זהו, זאת עובדה. יש להרוג יהודים וקצת התחזק לאחרונה, בחודש האחרון פתאום הגל הטרור היחידים הזה, ששנה לא היה באופק, שנה, שנתיים לא היה בזה, פתאום חוזר. עד שביבי צייץ שהיה שקט שנה. כן, ואז התאום היום לפני זה, באמת שהיה כבר את הבלוק על החייל, זה גם היה איזה סוג של טרור יחידי. פתאום זה חזר, ואני מנסה לחשוב מה יכול להיות שזה חזר. אולי, אתה יודע מה, קונספירציה, אם אנחנו חווים פה קונספירציות, אולי הם מוכזבים מזה שלא סיפחו אותם, שלא יחילו עליהם ריבונות, ומתוסגלים מהשלטון הפלסטיני, הם הולכים לדקור קצת, יכול להיות, לא יודע. אוכלוסייה שמשך כל כך הרבה שנים נשלטת צבאית, לא משנה מה תעשה, והעובדה שיש כל כך מעט יחסית, זה רק בגלל שיתוף הפעולה הביטחוני בין ישראל לבין הרשות הפלסטינית. ואני אומר, לא יהיה פתרון, ואי אפשר לחנוק אלימות של אנשים שכל כך הרבה שנים מדוכאים, מה לעשות? אגב, הרוב הערבים בכלל לא חייבים לראות יהודים, בשטח A הם יכולים להתנהל כמו בכלל בלי לראות ישראל. תשמע את תואת חמו, עכשיו כתב ספר שרוב הערבים רוצים את ביבי. זה כמו הסגר בערים החרדיות. זכי, רוב הערבים רוצים את ישראל, זה סתם פייק ניוז כל מה שאתם אומרים כל הזמן. אבל אי אפשר מצד אחד. הם לא רוצים את הרשות. אם תואת חמו כתב ספר אז לא. אי אפשר. אי אפשר בוקר וערב להתראיין בטלוויזיה ולהגיד אתם מובילים אותנו למדינה דו-לאומית
תראו עכשיו כל הפלסטינים רוצים להיות חלק מישראל, הם רוצים מדינה דו-לאומית, תראו לאן אנחנו הולכים, ואז להגיד, לא, הם לא רוצים אתכם פה, הם לא רוצים להיות קשורים לישראל. אגב, יכול להיות שזה נכון, את מוכנה לזה? לא, אני את מוכנה לזה? אז מה? זה לא פתרון, מאה אחוז. אני לא מוכן לזה. אני כציוני, אני כציוני לא מוכן שתהיה מדינה דו-לאומית. הימין מביא אותנו למדינה דו-לאומית. אם הימין ימשיך את השליטה הזאת, זה מה שיקרה, מה את חושבת? סליחה, תריבו אחד אחד. מה שחסר לי אגב, במה שאתה אמרת, זה גם, עוד פעם, ביקורת עצמית וקצת לקחת אחריות. הרשות הפלסטינית היא רשות מושחתת מן היסוד. אני חלק מהמדינה הזאת, 52 שנים, או 54 שנים, מה שמשנה, היא כבר 53 שנים, היא שולטת בפלסטינים. וככה לברוח מתנו. תראה, בשמאל לא לוקחים אחריות, ולא עושים ביקורת עצמית. על מה? הרשות הפלסטינית היא הרשות הכי מושחתת שיש היום בעולם. ובזכותה יש מעט... עשרות מיליוני דולרים. אני בעד לפרק את הרשות הפלסטינית. אני בעד הרשות הפלסטינית המושחתת. אני בעד, אני הפלסטינים הייתי מפרק את הרשות הפלסטינית. סבבה, נהדר, אז מוזכר. זה כיבוש דלוקס. אבל תן לי רגע. למה אתה לא בא ואומר, איך יכול להיות שהרשות המושחתת הזאת מאפשרת לעשות גלוריפיקציה לרוצחי יהודים? למה אתה לא יוצא נגד זה? הרשות הפלסטינית משרתת את הכיבוש הישראלי. בעיניי, זה רע מאוד לישראל של הרשות הפלסטינית. אילולא הייתה הרשות הפלסטינית, הוא רוצה שם בלפור. הוא רוצה גם שם בלפור. מה אני רוצה? אני רוצה להגיע להסכם הפלסטינים, שבו יהיה מדינה פלסטינית לצידנו. זה הדבר היחיד שיצליח. מדינה פלסטינית. זה לא יהיה לצידנו. מדינה פלסטינית. ומה ההבדל? מה העניין שלי? מה קורה אצל הפלסטינים? זה לא, זה עניין שלהם. ההבדל היחיד שבמקום זה שזה יהיה סכין מטבח, זה יהיה טילאו. זה יהיה הבדל היחיד. לא, אפשר להגיע להסכם, לרובות, אוכניות, כמו עם צהר. תודה רבה, היה מרתק. רבותיי, יש לנו הפסקת פרסומות. אפשר לשתות איזה משהו, לאכול משהו בקטנה. אין לנו הפסקת פרסומות. תשכחו מכל מה שאמרתי, אנחנו עוברים לאייטם הבא. בבקשה. אני מברך על ההסכם עם קוסובו, שתהיה המדינה המוסלמית הראשונה שתפתח שגרירות בירושלים. סרביה תהיה המדינה האירופית הראשונה שתפתח שגרירות בירושלים. בהמשך לפריצת הדרך ההיסטורית עם איחוד האמירויות, אנחנו בעידן חדש של נורמליזציה ושלום, שלום שנובע מעוצמתה של ישראל. כמו יתר העולם, נמשיך להיאבק בקורונה, נדאג לכלכלת ישראל, ונצא ממשבר הקורונה עם ישראל חזקה יותר מאי פעם. זה נראה כאילו באמצע מבצע של היחידה בלילה צילמו אותו הדבר הזה בחושך עם הפרוג'קטור. בכל מקרה, תראו רבותיי, אתם לא שומעים על זה, אנחנו קורטים פה בריתות שלום עם מדינות, אבל זה כבר לא, זה לא חדשות. יש את שושקה, יש את שושקה, שעצרו את שושקה, זה החדשות. דיונים, כל הפייסבוק מלא וכל החדשות, שושקה, שושקה. אבל זה שסרביה עושים איתה שלום, והיא שמה פה שגרירות בירושלים. סרביה עושים שלום, סרביה שגרירות. איזה שלום? קוסובו עושים, לא, עם קוסובו. הכרנו בקוסובו, זה הכל. הם הכירו בנו, גם לא קיבלת את התדרוך כמו צריך. וזה לא מעניין את אף אחד, ולא תראו את זה בחדשות. כי פה מה שחשוב זה שושקה. כן, דבר. קודם כל, אני מברך על ההכרה הישראלית בקוסובו. אני בעד הגדרה עצמית לאומית. הסיבה שמדינת ישראל לא הכירה בקוסובו, שלא הכירה בקוסובו, זה בגלל הפלסטינים. קוסובו זה מדינה מוסלמית שהכירה בישראל. נכון, וישראל סירבה להכיר בה. סליחה. ישראל סירבה להכיר בה בגלל התקדים הפלסטיני. עכשיו הם הכירו בישראל. בגלל שעכשיו טראמפ נתן את ההוראה. אבל עדיין תסכים איתי שזה עובר מתחת לרדאר? תבין שלא מכירים בה, אתה טועה. היא רצתה להכיר בישראל כל הזמן. עזוב את זה. נו, אתה מודה שזה עובר מתחת לרדאר? אני חושב, זה לא עובר מתחת, זה קיבל, זה לא משהו דרמטי. אתה יודע מה, אלה אמירויות, אני יודע איך שהוא, זה הגיוני, זה היסטורי. הסיפור של קוסובו. אתה טיפה לא ענית ישר, אתה התחלת פה בזה. הוא בעד שלום. זה לא דבר דרמטי, זה דבר שנועד לשרת את הקמפיין של טראמפ. הסיפור של קוסובו, הקוסוברים רצו מזמן שנכיר בהם, סירבנו לעשות את זה, טראמפ נתן הנחיה וזהו. לא, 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 אתם אי אפשר, אני מפסיק את השידור. אני אגיד לך, אם העיתונאים במדינת ישראל היו טיפה יותר רצינים, קודם כל הם מבינים שיש פה מהלך דרמטי מאוד של דונלד טראמפ, להעביר את סרביה, שהיא מדינה פרו-רוסית מיסודה, כן? להעביר אותה לצד... סרביה, אתה טועה, קרי. סרביה היום... יותר מוסלבי. מבקר מוסלבי איחוד האירופי. הוא לא יודע. העסקים שיש לרוסיה הם מאוד מאוד עמוקים, וזה שדונלד טראמפ העביר אותה לצד שלו, זה משהו שהוא מדהים. עכשיו, קוסובו, היא באמת, יש בה רוב מוסלמי, וברגע שהיא מעבירה את השגרירות לירושלים, זה דבר שהוא עוד יותר מרחיק לכת, כן? ולכן אנחנו מאוד מאוד שמחים, ולכן זה משהו מאוד משמעותי, אורי, לא משנה איך תסתכל על זה. טוב, אני התלמידה המצטיינת, ואני אשכרה אתייחס למה שינון דיבר עליו. זה באמת עובר מתחת לרדאר. יש פה שתי מדינות. כי אנשים לא רצינים. שושקה הייתה בכל מקום.
במקום. קוסובו וסרביה עובר מתחת לרדאר, וגם אם נגיד, ואנשים כמו אורי לא חושבים שזה מהלך משמעותי, מה שאני לא רוצה... לא, מהלך נחמד, אבל לא... אבל לכל הפחות... אני בעד ההכרה בקוסובו. אז לכל הפחות היה צריך להיות כאן, שפותח מהדורות חדשות, שיש לך נשיא אמריקאי, מתי לך נשיא אמריקאי שמכניס להסכם בין סרביה לקוסובו, שלושה סעיפים שקשורים בעקיפין אלינו, כשאחד מהם זה גינויים חריפים מאוד לחיזבאללה, והשני זה להעביר את השגרירות הסרבית לירושלים וההכרה של קוסובו בישראל. זה מטורף, אפילו על זה לא מדברים, שנשיא ארצות הברית בראש מעייניו זה להכניס אותנו להסכמים בין סרביה לקוסובו. למה מצביע מבנגלית? שנייה, גרינצייד לסיום, משפט אחד, כן. אם כל זה תוצאה של הקמפיין של טראמפ, אינשאללה שירוץ עוד שנתיים ברצף. ברור, כל חודש הסכם שלום, אחת הסיבות שהשמאל מעדיף להשתיק את זה, זה שהמלחמות האלה בבלקן שהיו בשנות ה-90 וב-2000 יצרו מאות אלפי פליטים. ואיפה כל מכונות הפליטים באזור בלקן? אין, כולם מצאו בית. יש רק את הערבים, הפלסטינים, הפליטים, אונרה, שעד היום תעשיית השמאל הקיצוני בישראל מנסה להחיות אותם באירופאים. אוקיי, תודה רבה על הדברים הנוקבים האלה, רבותיי. עכשיו יוצאים להפסקת פרסומות. בבקשה. היו שלחנו לפטריוטים, מ9-10, תודה שחזרתם. אז מה עם שושקה? לא דיברנו על שושקה בכלל, לא יצא לנו. מישהו רוצה, שושקה תפתח שגרירות בירושלים, יש סיכוי, בא... לא, שושקה מיגוש השמאל. הציבור מוטרד מינית פשוט, הוא מוטרד מינית, הוא לא יודע מה לעשות. הציבור רואה את שושקה הזאת, הוא נהיה מוטרד מינית. לא, זה נראה לך סבבה כאילו. כן, זה נראה לי שיש פה הוזלה של המושג הטרדה מינית, ומי שישם בזה, עם כל הכבוד, זה גברת שרת נתניהו, שדיברה על זה שהיא מוטרדת מינית. זה אומנות, סליחה, אז רגע, זה אומנות, שאני אבין, זה אומנות? כן. וההתרטלות על המנורה זה אומנות? ההתרטלות על המנורה, גם בזה נעמוד, גם בזה נעמוד. וההתרטלות בלי המנורה זה גם אומנות? חלק מההתרטלויות הם אומנות, וחלק הם פורנוגרפיה, תלוי. והזרגים האלה עם שרה זה גם אומנות? זה גועל נפש וזה לא אומנות וזה אסור שיהיה. אני מנסה להבין מה אנחנו... אז מה נדבר לך? זה מוזיאון ישראל זניה. זרג שהסיבה שלו היא אלימה, וכתוב עליה בשם של... למה הזרג זה כן? זה דבר מתואב. רגע, אבל למה שושקה זה כן אומנות? כי גם אם איבר מין בחוץ. זה דמות קומיקס. אבל זה גם אם איבר מין בחוץ. זו דמות קומיקס שיצרנו בחייך, באמת. אז זה כן אומנות. זה נראה, בוודאי שזו אומנות, זה גם יצירת אומנות ספציפית. אוקיי. תראית איך זה נראה הדבר הזה? זה מטריד אותך מינית? זה לא עניין של מטריד אותי, זה עניין שאני לא מבין מה החוקים פה. תסבירו לי פעם אחת מה החוקים, שנדע, זה הכל. תודה רבה, בואו נמשיך. אני בהחלט יכול להיות ראש המפלגה, אם כאשר המפלגה תחליט שהיא הולכת לפריימריז, ואם כשזה יקרה, אז יכול להיות שאני אציג את המועמדות שלי, ויכול להיות שלא, אני אשקול את הסיכויים שלי, ולפי זה אני אחליט מה אני עושה. חבר הכנסת רם בן ברק דיבר היום אצל הראל סגל, חברנו ב-103 FM, ואמר שגם הוא יש מצב שהוא ירוץ בבחירות. קיצור, יש עתיד, בוקה ומבולקה, אופר שלח, רם בן ברק, זה, ההוא, יאיר לפיד, רבותיי, לאן זה הולך? דמוקרטיה, דיקטטורה. כן, בבקשה. אני תומך בבן ברק. חכה, אולי עוד מתמודד מעניין, מה אתה רץ? איפה אתם בעניין הזה? זה כאילו עכשיו יש עתיד הולכת לשתי אופציות, או שהיא חותכת שמאל הקיצוני עם אופר שלח שהוא איש שמאל מובהק, או שהיא הולכת למחוזות השיממון עם רם בן ברק, שזה כאילו באמת הוא אחד הכישלונות הפוליטיים הכי גדולים. חוץ מהדבר הזה, מי שמע עליו? הכישלונות הפוליטיים? עכשיו גם, בוא אפילו יותר מזה, אתה יודע איך אמרו במתחרים בחדשות 12 כשהוא החליט לרוץ? חק מאתגר את יאיר לפיד, אפילו לא אמרו את השם שלו, זה רק מראה כמה זה לא אומר לציבור. לא מכירים, הציבור לא יזהה בכל מקרה. יאיר לפיד לא יוותר. אני אגיד לך משהו, סליחה. זה ברור שיאיר לפיד לא יוותר. רק מילה בעניין הזה, יאיר לפיד ברור שכן, נכון, הוא לא יוותר על המפלגה שלו, לא יהיה איזה פוטש. מקסימום אופר שלח יצטרך ללכת. לא, כשאופר שלח אמר ברדיו... לא יהיה פריימריז. ברור שלא. אני לא פריימריז. כשאופר שלח אמר ברדיו, מה זאת אומרת, האם יש עתיד רשומה בטאבו על שם יאיר לפיד? כן. אני הרגשתי כמו הזקנה שיושבת וצורחת על הטלוויזיה, אני אומרת לו, כן, ברור שכן, מה אתה רציני, אתה לא יודע איפה אתה נמצא. נכון. ברור. אני אגיד את הדבר הבא, אני חושב... רבותיי, שימו נקודה. אני חושב, קודם כל, רם בן ברק הוא איש רציני, אני גם מכיר אותו אישית, באמת, אדם שיש לו המון המון זכויות במוסד. הדברים שהוא עשה, זה בקצור דברים שאתה גאה במוסד. לזכותו שהוא מייצר לא מעט כותרות. כלומר, כל פעם יש לו איזה פליטת פה, פה, שם, אני לא יודע, לא תמיד, באמת, לא כל אנשי הביטחון הם פוליטיקאים טובים. אני בינתיים רם בן ברק, אני חושב שעוד אין לדעת איך הוא פוליטיקאי. איש עם המון זכויות ואיש רציני מאוד ואיש ערכי מאוד. עכשיו, לגבי יש עתיד, אני מעריך
שטוב לי יש עתיד שיש שם פריימריז, שיש שם דמוקרטיה, כי זה אחד מהקווי האכילס שלהם. אני מעריך ככה בזהירות שאם יש שם פריימריז אמיתיים של אנשי תומכי יש עתיד, ואם קשה מאוד לקבוע את זה, אבל יאיר לפיד ינצח. יאיר לפיד ינצח וזה יעשה לו רק טוב. אני חושב קודם כל שהוא סוג של מתמודד קש כזה. אמר, אני אתפרסם גם, אני המועמד השלישי, או אתה יודע, גם לחדלל לתופר שלך קצת. אבל בכנות, אם נחשב על זה רגע, אם פרזנטור כמו לפיד יכול לרוץ בראשות המפלגה ולהביא 14-15 מנדטים בלי בגרות, אז למה שאנשים יותר רציניים יחסית, כמו עופר שלח או רם בן ברק? בגרות? זה מה שאתה עכשיו... לא, בסדר, גם מוח באופן כללי. גם יועיל ליושב-ראש מפלגה בישראל. יש דברים ביאיר לפיד שהרבה יותר בעייתיים מחוץ לרבות שלו. יש דברים ביאיר לפיד שהם הרבה יותר מדאיגים אותי מזה שאין לו בגרות. מה? חוסר הרצינות. הפופוליסטיות שלו, זה דברים שהרבה... טוב, תתפקדי ליש עתיד, ולכן אתה מחבט עניין. הסיכוי שאני אתפקד ליש עתיד, אם אפשר בכלל להתפקד? אני שוקל גם... מה הסיכוי שאופר שלח לנצח? צריך להרגן להם התפקדות המונית. אני גם לא מקבל את זה, אני חושב שיש אנשים שאין להם בגרות. פרוע את הדר סגל מחכה לנו התפקדים. יש אנשים שאין להם בגרות, אז אין להם בגרות, אני לא יודע, זה לא... זה נראה לכם משהו שבן אדם לא יכול להיות בפוליטיקה אם אין לו בגרות. לא, מה, כל החרדים אין להם בגרות. זהו, אז עכשיו זה מוזר ממך פשוט, לא, חס ושלום, חס ושלום. אני אומר, אם הוא הצליח להביא את השמאל לכזה הישג, אז למה שאנשים, אתה יודע, אם אובר זה לא יוכלו להגיע למקום הזה, רם בן ברק, על כל מעלותיו, רם בן ברק. מי לא בשמאל? יאיר לפיד. ואנשים שאחריו? אני גם לא חושב בשמאל. עופר שלח לא בשמאל? זה בדיוק. כן, הוא כן מאוד. מה שאתה עשית ככה? יש הבדל. כן, שבשבת. נכון. יש פה הסכמה, אני רואה. בעיניי עופר שלח עמוק בשמאל. אני לא חושב שיש לו שום עומק אידיאולוגי. אני תמיד אומר את זה. שנייה, אם מחר... לשמאל כולו אין עומק אידיאולוגי היום. שאלה רצינית, אם מחר עופר שלח עומד בראשות יש עתיד, יש עתיד עם מפלגת שמאל או לא? באופן יותר משמעותי בוודאי. עופר שלח הוא חד משמעית. עופר שלח הוא כן אדם עם עמוד שדרה אידיאולוגי. אוקיי, אז היום עופר שלח הוא לוחש על אוזנו של יאיר לפיד, הוא קובע את המדיניות, יאיר לפיד עושה כל מה שהוא אומר. הוא לא היה מתמודד עכשיו, אבל כן, זה היה מצב. אולי הוא החליט שהגיע הזמן לעמוד גם לפני הכנסת ולא מאחורי. לא כל מהלך פוליטי הוא מהלך אידיאולוגי. יש עתיד, כשהיו מהלכים אידיאולוגיים משמעותיים, הם לא יקבלו את הצד השמאלי. אבל תראה מה הם הרוויחו, אנחנו מדברים עליהם פה כמה דקות, עוד לא התחילו בפריימריז. מסייר בערים ביתר עילית, בני ברק וכאן באלעד, ואני רואה שהציבור החרדי מתנהל למופת עם כיסויי פנים יותר משראיתי בכל עיר אחרת, והממשלה מצידה מאשימה את החרדים, סוגרת את החרדים ושוכחת מהחרדים. טוב, בנט נהיה פה כוכב, 19 מנדטים בסקר האחרון, נכון? אני לא טועה, היו את שי בחסים. 8%, בוא נגיד לו את הכל. קרן נתניהו, הוא מאגף אותו היום אצל החרדים, כל החרדים רוצים להעלות באש את הליכוד פחות או יותר בית נתניהו, ובנט בא, עושה איגוף. בא, חרדים מתנהגים מצוין וכל מיני דברים כאלה. רבותיי, מה אתם חושבים על החרדים? זה עבודה מצוינת, הוא עושה עבודה מצוינת. אני חושב שהוא עושה בדיוק מה שהוא צריך לעשות כאיש אופוזיציה שרוצה להגף את נתניהו מימין. הוא עושה את הדברים שלו. ומתי הוא יעשה מה שהמדינה צריכה ולא מה שהמנדטים שלו צריכים? זה נכון מאוד. זה מה שדיברתי בהתחלה לגבי אחריות אישית של מנהיגים. אבל הוא בתור אופוזיציונר פוליטיקאי, הוא עושה את מה שהוא צריך לעשות. ונתניהו, אני אמרתי את זה גם, אני הסכמתי איתך אז. נתניהו צריך להכניס אותו פנימה. טעות לא להכניס. כן, אופיר. זה לא הזמן לפוליטיקה קטנה. מה שבנט עשה היום באלעד היה באמת חוסר אחריות. זה הזמן לדבר על מדיניות, לא להתחיל להגיד, אתם מסכנים, זה מתעללים בכם. זה הזמן לבוא לשבת עם ראש עיריית אלעד ולהגיד לו, קח אחריות, תבקש שיגבילו אתכם יותר, תבקש שיבואו, יסייעו, תבקש שיעשו עוד בדיקות. מה שהוא עשה זה בדיוק ההפך מזה, והוא נתן להם רוח גבית למרוד במדיניות של גמזו, וזה פשוט חוסר אחריות מטורף. בדומה אגב למה שציפי לבני עשתה עם חוק יסוד הלאום. וזה גם לא יעזור, כי אף אחד באלעד לא הולך להצביע לימין החדש. רגע, לזה אני רוצה להתייחס, להצבעה. גילוי נאות, הייתי, עזרתי לקמפיין של יהדות התורה בבחירות האחרונות, ושבתי גם לנתח את המספרים אחר כך. בנט השקיע הרבה במגזר... טוב, לא הפכת לנו את הראש עם רגע, סיבות. בנט השקיע הרבה במגזר החרדי, החרדים השקיעו הרבה אגב במגזר של בנט, בדתי-לאומי. יהדות התורה הביא 25,000 קול מהדתי-לאומי. בנט הביא פחות מ-1,000 קול מכל החרדי בכל הארץ, שזה בעיקר חבדניק. גם זה לא הפכת לנו את הראש. אני אומר לך שגם עכשיו, גם אם הוא ירוץ מאלעד לבני ברק ולביתר עילית 7 פעמים, הוא לא יקבל את זה. כי בסוף חרדים שלא יצביעו למפלגה חרדית, אז הליכוד מדבר עליהם כבר... לא, השאלה אם הוא יכול אסטרטגית לקחת את החרדים מנתניהו ולהעביר אותם אליו. אפשר להגיד משהו על הדבר הזה, תראה, בעיניי זה טעות, היום טעות טקטית שיכולה להתפתח לאסטרטגית של בנט. בנט, ה-19 מנדטים האלה וה-28% התאמה לראשות הממשלה, זה בגלל שבעוד שכולם משחקים בפוליטיקה מאז הגל השני של הקורונה, הוא היה המבוגר האחראי שאמר, אני עכשיו עוסק רק בקורונה. כשהוא הולך, וזה ברור שמה שהמסר שלו היום, כמו שאמרתי קודם, מלבה את האנרכיזם אל מול הצעדים של הפרויקטור, הוא יורה לעצמו ברגל ואתה תראה ירידה, כי הרבה מהמנדטים שלו הם בכלל מכחול לבן כרגע. ולא בגלל שזה חרדים,
בגלל שזה נתפס לא אחראי, הוא נתפס כמי שלא עומד במה שהוא עצמו הגדיר כמה שצריך לעשות כרגע. הוא מנצל ניצול פוליטי ציני את הסיטואציה, ולדעתי זה יעלה לו. שוב, אם הוא יחזור על זה, אם זה המידע חד פעמית היום, אתה מעריך מדי את החשיבה והניתוח של מצביעי כחול לבן. אני לא הייתי חושב, לא חושב שהם כל כך מוכזים. הם לא יעשו את החשבונות שלך כל כך, אני חושב שהוא יורד בקלפי, כי 19 מנדטים זה פייק. על האחריות, על האחריות. המפלגות החרדיות הולכות עם נתניהו בגלל שהבייס, האנשים החרדים, חובב נתניהו, הם אוהבים את נתניהו. נכון, הוא הראשון שיגיד לך את זה. הנה, אני אגיד לך עוד משהו. יותר מהמנהיגים. אחרי כל הסגרים וכל הסיפורים, וכמה שיספרו לכם שהרוב החרדי בוער, והעיתונאים מצייצים שהחרדים מצבנים על נתניהו, וסטרייט אפילו איזה סקר היום, 36% שינוי דעתם לרעה, קשקוש מקושקש. חרדים בסוף אמרו... הכל זה מנהיגים, לציבור... לא אגיד יחד עם גדולי ישראל, אבל המעמד של נתניהו יציב ואיתן. בסדר? טוב, מה, זהו? מצינו את האייטם? כפוליטיקאי. יאללה, בואו מצינו את האייטם, ממשיכים הלאה, אנחנו לא רואים ממטר, קדימה. לרחתי, הדרך הנכונה להזיז את הדברים, מה שראינו אצל ראש הממשלה, הדבר היחידי שעובד, זה המחאה. ראיתי את החסידי ברסלב מצטרפים פעם אחת להפגנה בבלפור, באותו לילה, באותו ערב הקימו ועדה מיוחדת לבחון ולתת להם אלטרנטיבות. עד שימין לא יצא להפגנה נגד נתניהו, עד שיוש התיישבות לא תצא להפגנה, כלום לא יזוז. יופי, יופי רשש, היופי יוסי דגן, אלחייני, תשבו עם ליברמן, שמונע ממשלת ימין פעם אחרי פעם, שמוכן לעשות קואליציה עם מרץ ולהתאמך על ידי מחבקי מחבלים. כל הכבוד, משם תבוא לכם הישועה. בבקשה. הוא איש שתרפד להם את החלת ריבונות. הוא תרפד להם את החלת ריבונות. זה יותר מזה, זה בדיחה. הם מזמינים אותו בדיוק כמו שהחרדים הזמינו את גנץ, רק כדי לתקוע אצבע בעין. ראשי מועצת יש"ע יודעים טוב מאוד שלליברמן יש אפס השפעה על הקפאה, לא הקפאה. ליברמן יודע טוב מאוד שראש המועצה הנכבד שלי, מר יוסי דגן, וראש מועצת יש"ע אלחייני, לעולם לא יפגינו נגד נתניהו, כי לא משנה כמה הוא ידרוך עליהם, הם לא יפגינו נגדו. הם שני הצדדים יודעים את זה, שני הצדדים עשו את כל ההצגה הזאת בשביל המיקרופון. אני לא אוהב את זה. ועדיין אני לא אוהב את זה. ברור שאתה לא אוהב את זה. כי זה נטו, זה גם מה שדיברנו קודם על בנט. זה נטו לעשות פוליטיקה קטנה על נושא חשוב. החלת הריבונות היא נושא חשוב, ואת כל הדבר הזה הם עשו בשביל המיקרופון שם של ערוץ 7, כדי שליברמן ייכנס לו עוד איזה שורה, ולאלחייני ייכנס עוד איזה שורה, וזה באמת ביזיון. זה עצוב. קודם כל, אני שמח לראות שליברמן יצא מאיזה שנת חורף, קיץ, או האיש פתאום... מהדיכאון. חודש שמעתי ממנו כלום מילה. היה איזו תמונה מפודחת שלו, כן, שהרזו אותו בפועל, אבל לא הרזו אותו במראה, ראית את זה? והם עשו לו תמונת פוטושופ כן, של... כן. אבל חוץ מזה באמת לא... זו הייתה טענה, לא יודע אם זה נכון. לא שמענו מהאיש... הוא מתאבא פה. כן, לא היה נראה ככה. לכאורה. אוקיי. נעלם לתקופה ופתאום יצא, זה כבר מגיע להם צילון לרעה לחבר'ה מישע שהוציאו אותו מהמקפיא. אבל גם זה באמת מביך, האיש הזה הוא זה שתקע אתכם פעמיים מפיל את המשלת ימין, זה לא רק מפיל את המשלת ימין. אם הוא היה נכנס לקואליציה, הרי היינו כעת עם החלת ריבונות, עם הסכם שלום ואמירויות, עם הכל, הוא דפק... הוא מוכן לשבת עם יזבק, תעשו לי טובה. באמת אני גם, אני פשוט לא מצליח להבין את הפוליטיקה פה של יוסי דגן, שחושב שהוא אדם מבריק וחכם, אבל לא מצליח להבין את זה בכלל. קודם כל, את כל הנושא שהם עצרו את החלת הריבונות במתכונת של תוכנית המאה, מועצת יש"ע ויוסי דגן. לפחות הם רואים את זה ככה. עכשיו, אם זה מה שהם עשו, אז גם יכלו לקחת קרדיט על זה שהם עצרו סיפוח גרוע, החלת ריבונות גרועה, במתכונת גרועה, והרוויחו שלום עם האמירויות, וגם עיקר הלחץ, אם כבר צריך להיות, בלבנות. לבנות, לבנות, לבנות. זה הזמן לבנות. אני חושב שהלחץ צריך להיות לבנות, ולא כל הזמן להשקיע בלעשות אצבע בעין לנתניהו. כי זה לא אפקטיבי. לליברמן אין לו שום קשר לכל הסיפור הזה. נכון, זה רק מעצבן. מתנחלים צריכים להצביע לליברמן. חשוב מאוד להצביע לליברמן. מתנחלים שצופים בנו עכשיו, אנא הצביעו לליברמן. חשוב מאוד להצביע לליברמן. אני לא סובל אותו. הוא תומך בהתנחלויות, צריך להצביע. אם הייתי אתם, הייתי מצביע לליברמן. אני חושב שיש קונצנזוס, ליברמן מצליח לעשות פה קונצנזוס גם בימין וגם בשמאל של נהיית ליברמן. ועדיין הוא מביא בסקרים, 9 מנדטים. לא, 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 לא. 7, 8 זה הגב שלו. כמה זה עכשיו? 8 מנדטים. זה לא רע. 5 גרעין. 5, זה 2-3 חרדים. אגב, אני אספר לך, דיברתי עם איש ימין מאוד מאוד מוכר ודמות מאוד מכובדת גם וזה, ושאלתי אותי איזו שאלה פוליטית, נזרתי בו, התייעצתי בו, יהודי מבוגר, דתי לאומי, מכובד. אז הוא אומר לי בצער, הוא אומר לי, הבנים שלי מצביעים ליברמן ואין לי מושג למה. בבחירות האחרונות, לפני מערכת הבחירות האחרונה.
אבל אני לא יודע מה מצאו. אני מודה שגם זה משהו שאני לא מצליח להבין. הנה, ביחד התכנסו באוהל אנשים שאתה לא מבין. לא, מה כיפות שם? לא, אי אפשר להתחמק מזה שיש שם סנטימנט של אנטישמיות בתוך הדבר הזה. בבחירות החרדים. הוא לא סתם פתאום עשה סוויץ' מערבים לחרדים. נכון, אבל אז זה לא הפריע לך. אצל הגרעין הרוסי. לא הפריע, כשהוא היה נגד ערבים זה לא הפריע לך. אדוני, עכשיו אתה עושה פייק ניוז. אני דיברתי נגד ליברמן גם כשהייתי בבית היהודי וגם לפני הבחירות. ואמרתי שאני מעדיף את זהבה גלאון על ליברמן. אבל דיברת על עצם זה שהוא עשה דה-לגיטימציה לערבים? שאני לא מאמין לו למילה ואני שונא סינה. אבל לא על הסיפור של הערבים. אני לא שונא ערבים. אני רוצה להתקן אותך. אמרת כי אתה שונא סינה? אמרת את זה עליו? אני לא שונא ערבים. עכשיו זה שלום עם האמירויות, אני חוגג את זה. זה הערבים שרוצים לעשות איתי שלום, אהלן וסהלן. מי שאויב שלי, אני נגדו. פשוט מאוד. ואזרחי ישראל הערבים הם אויבים שלך? אם הם שוללים את זכותה של מדינת ישראל כמדינה יהודית להתקיים, כן, הם אויבים. אפשר לעשות כל עמדה שלך, רובם אין להם את העמדה הזאת. כל עמדה הם מקבל. מה זה כל עמדה אתה מקבל? שנאת ערבים זה לא אידיאולוגיה שלי. יופי, תודה רבה ושלום. ביי, פרסומות, שלום. תודה. שלום לכם, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. תודה שחזרתם אלינו. מה נשמע? מה קורה? מישהו נכנס לטוויטר? מישהו בדק משהו? ראיתם? שושקה, בעד, נגד? שושקה, מרכז חיינו עכשיו. לי יש סקר בזה, אני אראה מה מצבו. אני יודע את כן. איזה סקר? הסקר שואל את השאלה הבאה. כן. מי אתם חושבים שהולך להיות המפכ"ל של נתניהו ואוחניהו? דורון ידיד או מישהו אחר? אני מיד אגיד לך את התוצאה. עשית סקר בטוויטר? עשיתי סקר בטוויטר. כן, אבל זה בפיד שלך, נו, מה זה אומר? באלה זה היה בפיד שלי, נו, בכלל. הפיד שלך הוא טהור. הוא מדגם מייצג. נכון. ברור. בסדר, תבדוק את זה, תחזור אלינו, בסדר? אני בטלפון, יש לך את הטלפון שלי? כן. בסדר, אוקיי, בואו נמשיך. אוקיי, טוב, מדובר באנשים שהגיעו לתמוך בחקלאי שירה להגנה עצמית בשומרון, והפרקליטות מגישה נגדו כתב אישום על השימוש בירי. רבותיי, לאן הגענו? הזוי, פשוט. לאן הגענו? כן. הגענו למקום שבו אם אתה חי בשומרון, שלא הוחלה עליו ריבונות ישראלית, אתה אזרח סוג ב'. ובעוד שלחקלאים בנגב ובגליל מותר להשתמש בנשק להגנה עצמית, לחקלאי בשומרון אסור, ואם מישהו ראה את התמונות של הבן אדם הזה, אחרי הלינץ' שבוצע בו על ידי חבורת הערבים שתקפה אותו, שכל הראש שלו מדמם, אין בן אדם שפוי שיגיד שהשימוש בנשק לא היה הגנה עצמית, מלבד בית המשפט, אבל אם תקן את עצמי, אמרתי בן אדם שפוי, אז בית המשפט לא עולה להגדרה הזאת. אם את כך מורה בפרטים, מישהו מהערבים האלה כן עמד למשפט, או שרק הוא על זה שהוא יודעת, אבל אני לא רוצה סתם להגיד. אני אגיד לך יותר מזה. כל חקלאי יהודי במדינת ישראל סובל יותר מעבריינות לאומית, לאומנית של ערבים נגד יהודים. במספרים, זה אמיתי, אנחנו הבאנו את זה גם דרך חופש המידע, ממידע שיש למשטרה. יהודים, חקלאים הם טרף קל, ולא רק ביהודה ושומרון, וזאת בעיה חמורה מאוד, ואני מקווה שאמיר אוחנה ידפוק על השולחן. לא רק זה, אני עשיתי עם ריקלין כתבה בזמנו על חקלאים שמתמודדים עם הטרור החקלאי הזה, ואמר לנו חקלאי, אני יריתי, הבן שלי ירה להגנה עצמית באוויר, החרימו לו את האקדח. נכון. החרימו לו את האקדח. למה? איזה התגונן, שלא יעיף. כי הערבים שתקפו אותו באבנים התלוננו שהוא ירה באקדח. הזיה, הזיה. אבל אז כש... אסור להתגונן, מה פתאום? הוא מתגונן מערבים? הוא השתגע? עכשיו, הרי, לא, סתם... זקי שומע את המילה ערבים, יוצא לו השם באוזניים. אסור להגיד ערבים. זה כמו שאסור להגיד בדואים. ראיתי בחדשות שרואים בדואים משתוללים בזה, תושבי הפזורה הבדואית. אסור להגיד בדואים. עכשיו, השאלה יותר קשה על המקרה הזה. למה בכלל נתנו אקדח מלכתחילה? למה זה מיועד האקדח? קישוט? מה המסר בזה? מה אתה עושה עם האקדח? מתי תשתמש בו כן? רק פרוץ יהודי? טוב, מישהו חייב להפסיק את כל השיח הגזעני פה באולפן, בבקשה. לא, אני... א', אני לא מכיר את פרטי המקרה ברצינות. בישראל יש, לצערי אגב, את חוק שי דרומי. נהדר, חוק מצוין. שלכאורה מאפשר במצבים קיצוניים כן להשתמש בנשק. לא לכאורה, מאפשר. שי דרומי, מה? לא לכאורה, חוק מצוין. לכתחילה, לכתחילה גם. ולכן אני אומר, אני לא מכיר את פרטי המקרה. אני לא בטוח שזה בגלל המקום העבירה, שזה בגלל שאין את החלת הריבונות, כי לדעתי הוא נשפט פה לא בבית המשפט הצבאי, אלא בבית משפט אזרחי.
כלומר, okay. כלומר חוק ישראל כן חל פה, ולכן אני... יכול להיות שפרטי המקרה... לא, לדעתי השימוש... קל מאוד להראות משהו, איזה הפגנה, ויכול להיות שפרטי המקרה... השימוש המשקה... בנשק, כן, יש חוק ישראלי. תן למיוחד... מרזקי להשחיל שלוש מילים. פרטי ה... כנראה, חזקה לפרקליטות שמכירה את החוק. אני לא מכיר את פרטי המקרה, וקל מאוד לבנות טילי טילים של פרשניות. אתה יודע שבארצות הברית, אם מישהו נכנס לך לשטח, מותר לך לראות בו? אני יודע. אגב, גם בישראל יש חוק 20 לחוק סעיף 20 לחוק המקרקעין, מותר לך בכוח לפנות אדם שנכנס לך למקרקעין, לא יודע אם לראות, אבל חוק שי דרומי מאפשר את זה. אם אתה חושב שוב, ולכן אני אומר... זה מה שאופיר אומרת, שביהודה ושומרון. אבל זה קשה לי מאוד, אבל הוא לא נשפט בצבא צבאי. לא, כי הוא לא נכנס לשטח, לא נכנסו לשטח. אז הוא יורה בהם. תקפו אותו. גרינצייג, אני קורא אותך לסדר פעם חמישית. יש פה שתי נקודות מאוד חשובות. אחד, הנקודה היא כזאת. אם המשטרה לא מסוגלת לספק הגנה לחקלאים, בין אם זה פרוטקשן, או בין אם זה טרור, או בין אם זה לינצ'ים, אז צריך לתת להם איזושהי דרך להגן על עצמם. חקלאים או לא חקלאים, זה לא משנה. ביהודה ושומרון זה מתעצם, כי המשטרה אין לה תפקיד אמיתי ביהודה ושומרון, וזה הצבא. והצבא לא מגיע כל כך למקרים כאלה שפורצים לשטח של חקלאי ומבצעים בו לינץ'. אז צריך לתת לו איזושהי... הוא טוען בכלל שזה לא היה בשטח של החקלאי. לא, את אומרת שיש לנו לינץ'. לדעתי שאנחנו פשוט לא יודעים את המקרה. אנחנו בעד החקלאים. תודה ושלום, אפשר להמשיך. מי צייץ? חגי סגל, עורך מקור ראשון, צייץ. מי שצריך לספק הסברים בפרשת מסיבת הטבע זה ההורים המחנקים, ושאר מעצבי דעת הקהל הצעירה בישראל, לא המשטרה. טוב, אני רוצה לחזור רגע גם למשטרה. המשטרה כן צריכה לתת פה דין וחשבון. יש אזרח שאומר שמתקשר למשטרה, התריע על המסיבת טבע הזאת, והם לא הצליחו למצוא אותה, אוקיי? בואו, יש מאות בני נוער על סמים שהצליחו למצוא את המסיבה, אבל משטרת ישראל לא מצליחה. אז משטרת ישראל בוודאי צריכה לתת דין וחשבון, אבל גם אין ספק שההורים והמחנכים צריכים לתת דין וחשבון, לא את מי ההורים והמחנכים 19, פה. בבני 19, הם היו בגירים, זה גם עניין של אחריות אישית. אני בגיל 19, לא הלכתי למסיבות טבע. נכון, ולכן ההורים שלא צריכים לתת לי לחשוב. שנייה, אני הלכתי לרייבים בחול, באוסטרליה, במקומות כאלה. כן, מסיבות טבע. כן, ואני, בכלל, זה כל התפיסה, תסלח לי, השמרנית, כשהיית בכנסת לפחות, היית מאוד נגדה של לסמן כל אדם שלוקח איזשהו סם, ולא רק, אני לא מבדיל בין אישון מריחואנה ללקחת איזה סם הזיה. צריך לקחת א' באחריות, ב' צריך שהדבר הזה יהיה כן מחוקק, ואז יהיה אפשר הרבה יותר לאכוף את מי כן יכול ומי לא יכול, לדוגמה שבני נוער לא יוכלו לעשות את זה, לסווג כל דבר, כל מי שמשתמש בסמים, כאילו עשה איזה משהו נורא וכל זה. אחוזים אדירים בחברה הישראלית ובעולם כולו. כל הסיפור, כל המדיניות נגד סמים היא מוטעת, היא רק משרתת את הפשע בישראל ובעולם, וגם את גורמי האכיפה לצערי הרב, כי אז יש להם סיבה להוכיח, הנה, אנחנו עושים דברים. אם רוצים טיפול שורש, זה על ידי שינוי במדיניות הסמים, לא כלפי רק גראס, איך זה, קנאביס, אלא לגבי כל הסמים, מדיניות אחרת לחלוטין, אין שום שום... כן, למרות שיש סמים, אני בטוח שגם אתה תחליט, תחשוב ש... הרואין. הרואין, קרק, נכון? נכון, אבל זה פחות או יותר מתחיל ונגמר בזה. פה, אבל זה לא רק אלמנט של שימוש בסמים או לא. תראה, קודם כל זו טרגדיה מאוד נורא, זה שיהיה ברור, אותו ילד בן 19 שהלך למסיבה, לא רצה הרי למות. מסיבות טבע יש בארץ כבר. ברור. משנות ה-90, ומסיבות מטורפות. אני ואשתי הולכים, אגב, לגרוב הטאג, יש פה הפקות מדהימות ברמה אירופאית, עם מוקשה. איפה זה? דברים מדהימים. הוא רוצה לבוא. האמת, אבל תראה, גם הייתה טרגדיה בלהבות הבשן, אם אתם זוכרים, מסיבה מאוד גדולה בסוכות שעבר. וגם שניים מתו, וכולם הלכו והשאירו את ההפקה. היה עכשיו תואר דוד, לפני שנה. מאוד מאוד, מאוד מצער. פה אני חושב ש... באמת, משטרה אגב לא מצליחים למצוא כל מסיבה. פה אני חושב שהמפקים של המסיבה היו צריכים להבין שנכנסים לגל חום מטורף, והיו צריכים רגע לעצור. היה גל חום מטורף. אני לא רוצה להאשים את המארגנים. אתה מתייבש כשזה... אני אגיד מילה אחת, ודברים האלה קשה... בחברה החרדית זה לא קורה. גם, אבל קשה. אגב, היה לי חבר שאלה. זאת מסיבה פיראטית, לא מסיבה פרשרת. יש במסיבות האלה הרבה יוצאים בשביל. ומשהו נדפק לו, אגב. אגב, משהו נדפק לו, אני אומר לך, כחבר שמכיר אותו, נדפק לו לאורך השנים, היום מצב לא טוב. סוכן מאוד, נכון. כן, אבל משהו אחד שרוצה להגיד, יש משהו כמו שאחרי שחלילה הורים שוכחים תינוק ברכב וזה, ולאף אחד לא נעים להגיד שההורים אשמים, הם שיקלו כעת ילד וזה, תן להם להפיק לבד את הלקחים וזה, אז גם כאן אף אחד לא נעים להגיד, ההורים אשמים, הבליינים אשמים, הם בסך הכל הם מרגישים... בן 19. לא, הם אשמים, כן. מי, ההורים? כן, הורה ששולח ילד בחור צעיר. ההורה לא שולח אותו. רגע. בן 19.
לא, לא, אבל הוא לא חינך אותו קודם, שביום חם שותים כמו שצריך, ולא לוקחים חומרים כמו שצריך, ולומדים להתנהל, אז הילד הזה יצא ככה, ואחר כך מתפרע. אגב, זאת אחריות אישית. ילד צריך לגדול, אני יודע שילד צריך לגדול עם חינוך בסיסי, להתנהלות גם גופנית, גם בריאותית, גם חברתית. מתים במרתון, זה קרה. זה לא בחוק, זה התנהלות שלו. נכון, אבל אתם מתים במרתון, אתם לא לוקחים לשלוט, אתם לא לוקחים לשלוט. מה שאתה אומר, פה רימצאי, זה אם לוקחים טריפ, אז לא בחום הכבד. למשל. תודה רבה. פעם הבאה, שתקח לי ביחד. שהפרקליטות למעשה מסכימה עם הטיעונים למשפט חוזר, לגבי ראיות מדעיות בסוגיות שונות, המומחים החדשים שלה קבעו את אותם דברים ברובם שהמומחי ההגנה קבעו, אל תפריע שנייה, שנייה, ובעצם היא מסכימה לזיכוי, אבל לא מסכימה למשפט חוזר, בכל מיני תירוצים מתירוצים שונים. קצת קשה כל הסיפור הזה עם זדור, באמת, להיות בפוקוס על כל הסיפור. בגדול, הפרקליטות מסכימה עם הטענות של הסנגור, אבל היא לא מוכנה משפט חוזר. ופה יש עניין שהיועץ המשפטי לא ברור באיזה כובע הוא נכנס פה בתוך המשפט, האם כיועץ משפטי, האם כמלא מקום פרקליט המדינה. הבנתם את זה? כי אני לא, תודה. מישהו רוצה להתייחס למשפט? אני אגיד דבר כזה. כן. משפט זדורוב, שהיה אירוע מטורף, כן, ואנשים פה באמת, אירוע מחריד. הפך להיות באמת ספינת דגל, שהיום אני חושב שהמערכת המשפטית לא יכולה ללכת אחורה ולהגיד אוקיי, משפט חוזר, למרות שעם השנים באמת התגלו המון המון כשלים. אני לא משווה בכלל, אבל גם במידה מסוימת, עוד ספינת דגל שאנחנו מכירים, זה המשפט של נתניהו וכל החקירות של נתניהו, שהיום כל כך הרבה גורמים במערכת המשפטית מעורבים, שקשה היום לעצור ולהסתכל אחורה. הסיכוי היחיד שזדורוב יצא לחופשי לדעתי אי פעם, עם כל האנשים שקרו לתיק שלו יצאו לפנסיה כבר, ואז אנשים שלא קשורים לסיפור אולי כן יפתחו את התיק הזה, אבל כל עוד יש מישהו שכבודו עשוי להיפגע, כמו שהיא אמרה על מנדלבליט, השופטת הירח ברח לשמה, שכבודו תלוי על תיקי נתניהו, ככה אנשים שכבודם בתיק הזה של זדורוב לא יקרו. אתה מדבר על מילה מילה, בוא נגיד לך משהו. אני אעשה ספוילר עדין למנהל פה. יש אנשים שכבודם על התיק הזה, לא יתנו לו לפגע. נגמר. אני אעשה ספוילר עדין למנהל פה. לא, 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 אל תעשי ספוילרים. המערכת מגנה על עצמה. אוקיי. זה כל מה שיש לי להגיד. נגיד, דבר הבא שדווקא תאהבו לשמוע על דעתי, זה ששני ניצן עזב את הפרקליטות, מסייע להיתכנות של משפט חוזר לזדורוב, כי הוא עמד שם כחומה בצורה ולא הסכים מילימטר תרומז שהוא היה אדם לא הגון. אני אישית, שוב, אני לא ישבתי בבית המשפט ולא, אני חושב, תחושת הבטן שלי, שזדורוב הוא לא הרוצח פה. ככה נראה לי. נראה לי שחייבים, כן, לציבור הישראלי לעשות משפט חוזר בנושא הזה. כן, אבל זה באותה מידה, אני יכול לעשות סקר בטוויטר, האם זדורוב הוא הרוצח, אחד חושב שכן. לא, אבל פה יש, לא. זה לא רק, זה לא בטוויטר. יש לך פה שופט בית משפט עליון, כן, מלצר, אומר, תשמעו, יש פה ראיות שהן משמעותיות. מי שעומד היום בראש המכון המשפטי לרפואה, באבו כביר, הוא חושב שזדורוב לא אשם, שהם אלה שנתנו את יכולת הראיות שהוא כן אשם. יש פה דבר, דוקטור קוגל, יש פה דבר שהוא מאוד מאוד בעייתי, וחושב שמגיע לו... יש גם את יצחק אילן אגב, שאז גם ראש השב"כ, שאומר 100% הוא לא הרוצח. 100%, אז כדאי לעשות... קצת יותר כללי, אני חושב שמשפט זדורוב נופל עכשיו לקטגוריה של כל מיני משפטים, שפשוט נהיו תוכנית ריאליטי. כמו שהולך להיות עכשיו עם האונס של הנערה באילת, כמו שהיה עם דברים אחרים, פשוט אנחנו מכורים לזה, אנחנו רוצים עוד פרק ועוד עונה, אנחנו רוצים לדעת מה קורה. לא, אבל אני חושב שבאונס באילת הדברים הרבה יותר ברורים. לא, אם אדם יושב בכלא סתם כבר 14 שנה, זה דבר שהוא מחריד. אבל אני חושבת, גם הרוצח כביכול של חנית כיסוס ששוחרר לא מזמן, אין ספק שהוא לא רצח אותה, אין ספק. ולמרות זאת הוא ישב למעלה מ-20 שנה. מה זה אין ספק? אתה יודע שבית המשפט העליון הרשיע חלק מנו באונס וחלק מנו ברצח. לא יודע מה זה אין ספק, הוא ישב את משפט הצירוף, עשו צירוף. וזה הייתה, וזה הייתה, וזה... מי צייץ? או, דינה דיין שלנו צייצה, חברים בתמונה, טוב, לא רואים את התמונה, תפתרו לנו את התמונה, חברים בתמונה עצרו לרגע וישבו בצל, קנו משהו קר לשתות במזנון, לא נכנסו למה, זה האסי, חזרנו לאסי, לא התפרצו לבריכה, כל חטאם, צבע, אורם ומוצאם, הגזענות יוצאת לאור במאבק האסי, הכל בחוץ, לצלן שמה גם עין בלי בושה,
כל החשיבה של החשיבות של המאבק הזה, קודם כל צריך לדעתי באמת להתפקס איך כותבים את האסי הזה. עם עין, בלי עין, א', אחמד מזרחית, במקור קוראים לזה עם עין, אסי, כי זה יורד, זה למדתי עם אחמד טיבי. אני ראיתי היום שקוראים לזה בכלל, שלא הייתה שם שום ביצה, אסי זה ביצה, ולא הייתה שם שום ביצה. לא ביצה, זה משהו שיורד. זה נחל עמל, אסי, הבנתי, בטורקית זה ביצה, או בערבית, או לא יודע מה. אחמד טיבי, לא יודע. חבר'ה, אסי, מי בעד, ירים את ידו, מישהו יודע, יש לו... אני חושבת שמה זה מיצינו את הנושא של האסי. אז מה נסגור? צריך להידבר, להגיע לפשרה עד אז, אני לא אגיד. זה לא עובד ככה. חכים שבית המשפט תקבל את העתירה. אני חושב שזה אחד מהמאבקים שהוא, יש כאלה בעולם, ששני הצדדים צודקים. מה שיפה פה שהשמאל והימין התערבבו, אתה שמת לב לדבר הזה? קצת מזרחים ואשכנזים גם, כן, בוא נגיד גם את זה. למרות שאני לא בצד של מה שדינה לא ככה, כן, ואלה טובים ורעים, זה לא טובים ורעים. ודינה היא שמאל, והקרן החדשה הייתה עם המוחים. ואני שם חשדתי, כן, בבקשה, תמשיך. אני אומר, דווקא אל תחשוד, לא צריך כל דבר להיות מפוזיציה. דווקא לא נותנים להם. אני חושב... הם לא נותנים להם, אגודה לזכות האזרח פנו למנהיגי המחאה ואמרו להם לא. לא רוצים אותם. אני חושב שזה מאבק ששני הצדדים צודקים. מצד אחד, זה נכון שצריך גישה לכל מקום במשאבי הטבע של מדינת ישראל, מצד שני, שם זה ממש על הבתים שלהם. אז שימצאו להם פתרון, אז פיקוח, אז שעות. אבל יש פה דברים שהרבה מעבר לזה, כי יש שם הרבה מאוד כאב וכעס, שלא קשור ספציפית לניר דוד. לא, אני חושבת שיש שם... אם אני ארצה בכביש ליד הבית שלי לסגור אותו באחד בלילה, כי בא לי, ולא לתת לאנשים מעבר, ייתנו לי מכות. אין שום סיבה שהם יוכלו לסגור נחל ליד הבית שלהם. לא, שטח ציבורי, נגמר. זה לא מדובר. מה זה משנה? שטח שלהם? שטח ריבון של 70 שנה, לא היום החלטת שבא לך לסגור. טוב, לא יודע, אז... אם הפשע מתמשך, אז זה בסדר? רבותיי, הפסקת פרסומות אחרונה קצרה, ואחר כך יאללה תקתק. יאללה תקתק, קדימה, בואו. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בתכף 10, יאללה תקתק. טוב, אנחנו כל היום מדברים על כן סגר, לא סגר, חלקי, לא חלקי, חגים, לא חגים. בינתיים יש מקום אחד במדינת ישראל שבו לא חושבים על זה אפילו. יום שישי, תפילות המוסלמים בהר הבית. אלפי מוסלמים מגיעים להר הבית, ואחרי זה מדביקים אחד את השני ומתפזרים בכל רחבי הארץ. לא רק שאנחנו מפסידים במלחמה הבריאותית, אנחנו מפסידים מלחמת ההרתעה. למה שנתפלא אחרי זה שהם סותמים בור מחילה מימי בית ראשון, ושרשות העתיקות פשוט נשארת חסרת עונים? יום שישי, כמה דקות לפני כניסת שבת, מגיעה משפחה דתייה לבלפור. יש מחסום שמוכן להפגנות בגלל המפגינים. האמא מתחננת לפני השוטרים, מבקשת מהם, תנו לי לעבור, אני נכה, יש לי ברגים ברגליים, השוטרים מתעלמים. לא, יש מחסום, גמרנו, תלכי ברגל. יש טעות של זה, העליתי אותו לטוויטר, זה פשוט התנהגות מזלזלת, משפילה, בלי שום צלם אנוש של משטרת ישראל. השר רוחנה לטיפולך. אלוהים ישמור. אבל בחייאת, בואו לא נקשה עליו. באמת, עם הקורונה הזאת, זה מתחיל להשתולל. אנחנו רואים את הנבחרי ציבור שלנו לא עובדים כל כך טוב, ואת כל השאר לא עובדים כל כך טוב. אז בואו אנחנו באמת ניקח אחריות, נשים מסכה ונשטוף ידיים, ואם מישהו לא עושה מסכה, נעיר לו ונהיה אסרטיביים, ונלחם במגפה הזאת בעצמנו. הגדולה של אריה דרעי כל השנים הייתה שהוא היה מעבר להיותו רק מנהיג חרדי, הוא היה מנהיג כלל ישראלי, הוא גם חשב על בעיות החברה הישראלית ודברים אחרים. אתמול צפיתי באריה דרעי בראיון מביש בערוץ 12, שבו הוא למעשה אמר, אני מעדיף שיהיה סגר על הכל, ובלבד שלא יהיה סגר רק על הערים שבהן יש ריכוז אוכלוסייה חרדי, ששם יש כרגע, שם ובמגזר הערבי, ריכוז של קורונה. אריה דרעי של 2020 הוא אכזבה גדולה. תם הטקס רבותיי, תודה שהייתם איתנו, תודה למתן פלד, לאופיר דיין, לאבי גרינצייג, לאורי זקי, תודה לכם שהייתם איתנו, אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 9, אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח. בועז, מה קורה? קופיקו, איפה אתה הערב?